שלום לכולן, היום אנחנו מתחילים לדבר על נושא שמאוד מאוד מאוד חשוב להרבה נשים בהיריון, שזה אפס הפרדה. אני ירדן בריון, מנהלת את התחום המקצועי של טבורית, בנק הדם הטבורי של שיבא תל השומר. נמצאת איתנו כאן, היום אנחנו מארחים את חביבה ארנון, שהיא מיילדת בחירה בשיבא תל השומר, מאוד מאוד ותיקה, כבר כמה? 30-35 שנה? שנת 85. שנת 85. מספיק. ואנחנו הולכים לדבר באמת על נושא שהוא מאוד מאוד חשוב, אפס הפרדה. אתם מוזמנות לתייג את החברות שלכן, את כל מי שנראה לכם שזה רלוונטי עבורו, כמובן לשאול שאלות תוך כדי, אנחנו גם כן נענה, ובכלל אולי זה גם הזמן, אגב מי ששומעת אותי שתסמן לייק או וי או איזשהו סמיילי, כדי שנדע שאתם שומעים אותנו. ואנחנו בעצם גם, יש לנו פה כמה שאלות שאנחנו בהמשך גם כן נענה עליהן. זה גם הזמן לומר לכם שאנחנו מתחילים באמת סדרה של סרטוני וידאו לייב, שבהם אנחנו נביא לכאן אנשי מקצוע, וטבורית תארח את אותם אנשי מקצוע שידברו על נושאים שונים של היריון, של לידה, ואתם כולכם מוזמנים גם לכתוב לנו נושאים שמעניינים אתכם, שאתם רוצים שנדבר עליהם בפעמים הבאות. חביבה, את רוצה להתחיל משאלה, או שאנחנו נתחיל... לא, אני קודם אסביר באופן כללי מה זה אפס הפרדה, ומה זה אומר, ומה היתרונות, מה החסרונות. אם יש, דרך אגב, יש לנו שאלות ששלחתם כבר לפני, אבל אם תוך כדי עולות לכם שאלות חדשות, אז אנחנו נשמח גם לענות אליהן. אז קודם כל, לפני שאנחנו נדבר על אפס הפרדה, אנחנו צריכים להבין מושג אחר, שהוא קצת קודם לאפס הפרדה, וזה כל מה שנקרא skin to skin, אור לאור. מה שקורה שבאפס הפרדה ניתן לעשות את הסקין טו סקין אור לאור, שיש לו יתרונות מאוד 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 רבים גם לתינוק וגם לאמא. המקום של התינוק אחרי הלידה, אחרי שיוצא מהרחם, זה על האור של האמא, על החזה שלה, הוא שומע, התינוק שומע את הדפיקות לב שלה, הוא מזהה את הנשימות שלה, את קצב הנשימות שלה, וזה דבר שמאוד מאוד מרגיע אותו ומבסט את כל המערכות שלו. אז היא מבסט את חום הגוף של התינוק, דרך אגב חום השדיים של האישה, עולה בשתי מעלות לאחר הלידה, על מנת לחמם את התינוק, נכון שזה מפעיל? כן, מפעיל. נכון? על מנת לבסט את חום גופו של התינוק, זה החום שמתאים בדיוק למה שהתינוק צריך. כמובן שהוא גם מבסט, ברגע שהוא מבסט את החום, הוא מבסט גם את הלחץ דם ואת הדופק של התינוק, הוא מאזן את רמות הסוכר של התינוק מיד אחרי הלידה, גורם באופן כללי לפשילות של מערכת העצבים, התינוק יותר רגוע ולכן פחות בוכה, הוא פחות במתח, פחות בסטרס מהיציאה שלו מהרחם, הזרמות הקורטיזול שלו יורדות כמובן, וזה תינוקות שאחר כך נמצא שנרגעים גם בעתיד יותר בקלות, ודבר נוסף זה גם מפתח את מערכת החיסונית של התינוק, כי הוא בא במגע עם החיידקים של האימא, שזה גם משהו שהוא די חדש, לא די חדש, זה היה ידוע הרבה שנים, אבל עכשיו יותר אנחנו מודעים לזה, שברגע שהתינוק מגיע על האמא, שוכב על האמא אור לאור, הוא מפתח מערכת חיסונית יותר טובה. אז זה קצת לגבי התינוק, מאוד בקצרה כמובן, יש הרבה מחקרים שמראים את זה, וזה כמובן נהדר. אבל גם לאמא יש אפס הפרדה, זה skin to skin, זה יכול מאוד להועיל. קודם כל, ברגע שהתינוק נמצא על החזה של האימא, זה גורם להפרשה של אוקסיטוצין, של פיטוצין, מה שכולם מכירים, וזה גורם להתכווצות יותר טובה של הרחם, שזה מאוד מאוד חשוב על מנת למנוע דימומים של אחר הלידה. גם קצת מרזה. גם קצת מרזה. אבל בעיקר בגלל כל מה שקורה בבונדינג, הקשר בין האימא והתינוק, שהתינוק על הבטן של האימא, זה מה שגורם להפרשה של האוקסיטוצין, וזה גורם כמובן לדימום יותר מופחת. זה כמובן מעודד הנקה, שזה נושא מאוד רחב, שאני יכולה לדבר עליו פה עכשיו שעה, ברגע שהתינוק נמצא קרוב לשד, הוא מריח את השד, הוא מתחיל לחפש, הוא מתחיל לנבור, הוא מתחיל, יש סרטונים מאוד יפים, אולי תחפשו ביוטיוב, של תינוקות ששמים אותם על החזה של האימא, ולא עושים איתם שום דבר, והם לאט לאט זוחלים לכיוון השד ומתחילים לנוק. כמובן שאם התינוק לא על האימא, זה לא קורה. ולכן זה מעודד מאוד מאוד את ההנקה. גם את ההנקה, אגב, לטווח ארוך, לא רק לטווח קצר, נמצא שנשים שעשו אור לאור, סקין טו סקין,
בהחלט מצליחות להעניק לטווח יותר ארוך, מורידת רמות הכאב גם של האימא וגם של התינוק, וכאן זה מאוד מפליט, תינוקות שאנחנו צריכים לקחת להם בדיקות דם ונמצאים על החזה של האימא, בוכים פחות. אימהות אחרי ניתוח קיסרי, שהניתוח, שהתינוק נמצא עליהם מיד אחרי הניתוח, נזקקות פחות למשככי כאבים, שזה מדהים, זה גם אצל האימא וגם התינוק מוריד את הכאב, זה גם מחבר טוב את, יותר טוב את התינוק לאימא, ובכך משפיע גם לקשר של התינוק ושל האימא בעתיד. האינסטינקטים האימאיים של האימא זה להתחבר לתינוק, להקשיב לו, ואז היא גם יודעת באופן אינטואיטיבי איך לטפל בו ומה הוא צריך, והיא פחות צריכה את ההדרכה. ברגע שהוא עליה והיא מרגישה את זה, היא פחות צריכה את ההדרכות, למרות שהדרכות זה דבר מאוד חשוב, אבל זה גם מאוד אינטואיטיבי. וזה כמובן מגדיל גם את הביטחון של האימא בטיפול בתינוק שלה. עכשיו, זה לגבי היתרונות והחסרונות של skin to skin. עכשיו, איך אנחנו עושים skin to skin? זה שברגע שהתינוק נולד, אנחנו שמים אותו לבטן של האימא, אור לאור. וזה המקום של התינוק. ואפס הפרדה זה האפשרות לשים את התינוק על האימא אור לאור, ושהתינוק יישאר שם כל הזמן, בלי להפריד את התינוק מהאימא בכלל. אין מצב שהתינוק אפס הפרדה מלא, אז אין מצב שהתינוק הולך לתינוקיה לבד, או עושים לו בדיקות לבד, או עושים לו בדיקות דם, בדיקות שמיעה לבד, תמיד הוא יחד עם האימא, עליה, לא עליה, זה כבר בשלב יותר מאוחר, היא מחליטה מה היא רוצה. באמת שיש באמת אחת השאלות, זה ששואלת אותנו בעצם חני, במידה והיא תבחר באפס הפרדה, האם יש עזרה בהנקות הראשונות? ברור. אז יש עזרה. מי שבוחרת באפס הפרדה, אבל אני צריכה קודם כל להגיד מראש, אני עובדת בשיבא, ובעצמנו בשיבא יש אפס הפרדה, כמובן עם הכל תקין, אבל אם בחרתם בבית חולים אחר, וחשוב לכם אפס הפרדה, כדאי לשאול מראש מה זה אפס הפרדה אצלהם. כי בכל בית חולים הם מפרשים את זה טיפה אחרת, ולכן כדאי לבדוק את זה מראש. אצלנו בשיבא יש אפס הפרדה מלא. התינוק נולד עם הכל תקין, שמים אותו לבטן של האימא, ומאותו רגע עד הצוף האשפוז, ואחר כך כנראה התינוק לא נפרד מהאימא, הוא כל הזמן איתה, באחריותה, בטיפולה, אור לאור איתה, אור לאור לאבא, אחר כך כמובן יש שלבים שכבר נפרדים, אבל ברגע שהתינוק נמצא ליד האימא, זה גם יודעת לזהות יותר נכון את המצוקות שלו, מתי הוא רעב, מתי הוא צריך לאכול, מתי לא נוח לו וכו', וזה גם, בגלל זה גם מודד את ההנקה, כי האימא יודעת מתי הוא מתחיל לחפש, מתי הוא מתחיל, שזה השלב שצריך להתחיל להעניק, ולא בשלב שהוא כבר צועק ובוכה. אז זה האפס הפרדה. אפס הפרדה בעצם נותן את האפשרות של skin to skin, ושהתינוק יהיה בהמשך כל הזמן ליד האימא. אוקיי. אני רואה שיש לנו עוד שאלות. טוב, אז ענת שאלה מהם היתרונות באפס הפרדה. אז כבר אמרנו מה היתרונות באפס הפרדה. את רוצה שאני אחזור על זה? לא, אני חושבת שאנחנו נעבור גם לשאלה של לי עזריה, מתי אני צריכה להחליט אם אני רוצה אפס הפרדה, ואם אני רוצה, למי מודיעים? אוקיי, אז בגדול כשאת נכנסת לחדר הלידה, זה הזמן לבקש אפס הפרדה, כי יש בתי חולים שצריכים להיערך לזה. יש מקומות שזה שלא, יש מקומות שכן, שמה שקורה באפס הפרדה, האחות של התינוקיה מגיעה, או שהאחות של התינוקיה מגיעה לחדר לידה לעשות את השרשרת הטיפולים הראשונית של התינוק לחדר לידה, או שהמיילדת לוקחת את התינוק עם האישה לתינוקיה ומשם ישר למחלקה. זאת אומרת, זו פרוצדורה שצריכה לקרות, לפעמים דורשת יותר צוות, ולכן כדאי להגיד את זה שמגיעים לחדר לידה, אבל לא להיבהל, אפשר גם להתחרט. לפחות אצלנו בשיבא, אפשר גם להתחרט. רצית אפס הפרדה, הגעת למחלקה, את נורא יפה, ראית שזה לא מתאים לך, כן מתאים לך, עם כל היתרונות בשורה התחתונה, אני רוצה אימא מרוצה. אולי זה לא מתאים לכולם, מה שחשוב שתהיה בסופו של דבר, אימא מרוצה, כי אימא מרוצה זה טוב לתינוק. כן, גם פיזיולוגית וגם נפשית. אז לא לכולם מתאים, עם כל היתרונות שאני אומרת, מי שזה לא מתאים לה, בהחלט יכולה להתחרט ולהגיד, אוקיי, אני רוצה לישון עכשיו לילה אחד, יש לי תושש, אפשרי, אצלנו בשיבא אפשרי
לשנות את הדעה, כדאי לבדוק את הדברים האלה, את הנהלים האלה של אפס עבודה, כדאי לבדוק בבית חולים שבו אתם הולכים ללדת. אוקיי, אז שכל אחת תבדוק בבית החולים שהיא צפויה ללדת, מה עם הנהלים, אפשר לומר, בנושא של אפס הפרדה. יש לנו שאלה מבחור בשם גיל מאירי, שהוא בעצם שואל, האם הבעל... איך אתה יודעת שזה בחור? אולי זה בחורה? אני בודקת, בדקתי את התמונה. והוא גם שואל לגבי הבעלים, האם הבעל או מלווה נוסף יכול להישאר עם היולדת כאשר מדובר באפס הפרדה? אוקיי. מעניין שכולם שואלים את השאלה הזאת בהקשר לאפס הפרדה. השאלה הזאת נשאלת בכלל, גם מי שלא רוצה אפס הפרדה, האם הבעל יכול להישאר עם היולדת כל ימות האשפוז שלה בבית החולים, על מנת שהם יהיו ביחד ושיכולו לטפל בתינוק. נכון שבאפס הפרדה זה קצת יותר משמעותי, כי אם התינוק בוכה, אז יש עוד מישהו שמטפל בו, כי התינוק הוא כל הזמן ליד האימא. אז נכון, אבל באופן כללי, בעיקרון, אצלנו בשיבה, ואני יכולה להגיד רק מה קורה אצלנו, אצלנו בשיבה המלווה, שזה בן זוג, בת הזוג, אמא, סבתא, דודה, לא משנה מי, מי שקיבל את הידון השני של התינוק, יכול להישאר עם האישה 24 שעות ביממה, כולל בלילה. שוב, זה הנהלים בשיבה, אם בחרתם ללדת בבית חולים אחר, אתם צריכים לבדוק שם מה הנהלים של אותו בית חולים שבו בחרתם. אבל בגדול, אני חושבת היום, אני מאמינה, רוצה להאמין שרוב בתי החולים מאפשרים זאת. אוקיי, עכשיו את לא תאמיני, אבל לגיל הייתה עוד שאלה. אוקיי. יש לו שאלות נראה לי טובות. האם אפשר לקיים אפס הפרדה אחרי ניתוח קיסרי? אוקיי, זאת שאלה טובה. בעיקרון, באופן כללי אפשר. אפשר. יש בתי חולים, אני חושבת שעושים זאת, אני לא יודעת. אצלנו בשיבה כרגע זה בלתי אפשרי. אנחנו עובדים על זה, אנחנו מנסים לשנות את הדבר הזה, זה פשוט דורש הרבה צוותים. מעבר למה שיש לנו כרגע, ואנחנו מקווים מאוד שאנחנו נצליח לעשות את זה בקרוב, אבל כרגע אין, כרגע התינוק יכול להיות עם האמא עד תוך כדי מהלך הניתוח ושעה, וחצי שעה לאחריו, אז הוא הולך לה, עם המלווה לתינוקיה, שם הוא נבדק, וכשהאמא מגיעה למחלקה היא מקבלת בחזרה את התינוק, ואני מדגישה שהמלווה יכול להיות בתינוקיה כל הזמן עם התינוק, וברגע שהגיע למחלקה, יכולה לקבל את התינוק, ומפה זה אפס הפרדה. אבל זה לא אפס הפרדה מלא, כי הוא עובר לתינוק. זה דבר שאנחנו מנסים כרגע לשנות, ואנחנו מקווים מאוד שנצליח. שוב, יש בתי חולים שאולי כן עושים את זה היום, כמו שאני שוב תמיד לבדוק מה זה אומר באותו בית חולים אפס הפרדה, כי כל אחד מפרש את זה קצת אחרת. אז אם אתם רוצים לעשות אפס הפרדה מלא, כמו שתיארתי בהתחלה, אז כדאי פשוט לבדוק אם זה מה שהם עושים, כי יש מקומות אני יודעת שיש מקומות שעובדים כמונו, והם קוראים לזה אפס הפרדה, אבל זה לא בעצם אפס הפרדה. זה אפס הפרדה מההורים, שימי לב, כי המלווה כל הזמן הולך עם התינוק לתינוקיה, הוא יכול להיות איתו שם, אבל זה לא אפס הפרדה מהאימא. אוקיי, ואיפה הם מבררים את זה? למעשה, אם רוצים לברר בבתי חולים, מה הקורסים של הכנה ללידה? אני קשה לי להגיד לך בבתי חולים אחרים, אבל יש מועדון יולדות כמעט היום בכל בית חולים, ודרך המועדון יולדות אני מאמינה ששם אפשר לקבל איזה מספר טלפון, לקבל את המידע. אצלנו בשיבה יש לנו אתר, אתר נשים שיבה, יש בפנים מספר טלפון שלי ש... ואת המייל שלי שאפשר לשאול אותי לא רק לגבי אפס הפרדה, לגבי כל מה שאתם רוצים שקשור ברעון ולידה. בתי חולים אחרים, שוב, אני לא מכירה כל כך, לא יודעת, אז כדאי לבדוק, לפתוח את האתר שלהם ולבדוק. אז יפה, אז קודם כל, זה באמת כבר המקום באמת גם להזכיר, כי הזכרת נושאים אחרים שאפשר לשאול אותך, אז אנחנו נרצה לארח את חביבה שוב ושוב ושוב, ככל שיתאפשר. אז זה הזמן שגם תרשמו לנו נושאים נוספים שמעניינים אתכם, שהייתם רוצים לשמוע מהמיילדת חביבה, ובכלל נושאים שקשורים להיריון ולידה. יש לנו עוד שאלה שהיא ספציפית, אבל אני מאמינה שהיא נוגעת להרבה מאוד נשים. שואלת מירית, אני עם סכרת הריון, האם ניתן לעשות אפס הפרדה במצב כזה? אוקיי, שאלה טובה. בסכרת הריון, שוב, אני מדברת כרגע, אפשר תמיד, הנהלים משתנים ממקום למקום על פי ה... על פי הצוותים, על פי הרצון של היולדות, על פי המספר של צוות שנמצאים, אפשר תמיד. אצלנו בשיבה הנועל הוא שאם התינוק יונק בשעה הראשונה לחייו, אפשר לעשות אפס הפרדה מלא.
אם הוא לא יונק בשעה הראשונה לחייו, ואז אז יש חשש לירידה ברמות הסוכר שלו, אז כן צריך להעביר אותו לתינוקייה לזמן קצר, יחד עם המלווה, ואם הרמות הסוכר היו תקינות, אז הוא יחזור בחזרה אל האמא. אבל רוב התינוקות, גם באפס ספרותי, אור לאור סקין טו סקין, כמו שאמרתי קודם, זה מבסט את רמות הסוכר, ולכן רוב התינוקות כבר יונקים, ואז אין עם זה שום בעיה. אוקיי, את רוצה אולי קצת לסכם? מה שאני זוכרת, היתרונות של אפס הפרדה, זה שזה גורם להפרשה אוקסיטוצין, שכמובן... שזה יתרון לאימא. לאימא, בכלל, גם להרזות וגם בכלל... להרזות אני לא אמרתי, זה את אמרת. זה מקבץ, אני בכל אופן ביולוגית, זה מקבץ רחם, אבל זה לא מרזה. ובהחלט תורם לקצת חזרה לגזרה, מפחית את הכאב, מעודד את ההנקה, מסייע גם נגד הנושא של דיכאון, דיכאון אחר לידה, נכון. לידה משפיע על הקשר של הבונדים, של האימא והתינוק. וגם לתינוק, זה בעיקר לתינוק, צריך לזכור תמיד שהתינוק יוצא ממקום רטוב, מוגן, קטן, אינטימי, והיציאה שלו להעביר העולם היא יכולה להיות לפעמים קצת טראומטית, אבל אם אנחנו עושים אותו עלינו, והמילדות תמיד מכסות אותו, והוא פתאום עוד פעם מרגיש את החום, את הדופק שלנו ואת הזר, אז הוא מרגיש כאילו הוא חזר לרחם. אי אפשר, זה לא בדיוק, אבל דומה, וזה נתן לו גם אפשרות להסתגל לחיים החוץ רחמיים יותר ככה באיטיות. כן, עכשיו אני אשאל אותך, אני חושב שזה המקום גם להגיד שבסופו של דבר זה גם דבר, נושא מאוד אינדיבידואלי, אולי לא לכל אחת זה מתאים וזה בסדר, גם ככה וגם ככה. אמרנו את זה גם קודם, בשורה התחתונה אנחנו רוצים אימא מרוצה. אימא מרוצה, זה אומר שההשפעה שלה על התינוק גם מבחינה פיזיולוגית וגם מבחינה נפשית, תהיה הרבה יותר טובה. אז אם מישהי זה לא מתאים לה, שלא תיקח את זה קשה מדי, זה בסדר, אפשר לעשות דברים אחרים, דרך אגב אפשר לעשות אור לאור גם עם האבא, זה גם אפשרי, גם אם האישה לא מסוגלת באותו רגע לעשות אור לאור, אז אפשר... אני תמיד ממליצה לעבוד בקורסים שאני עושה, לבוא עם חולצה מכופתרת, שאז הם לא יצטרכו להתפשט בתוך אדם לידיים, הם יוכלו לפתוח את החולצה, ואם האמא לא יכולה לעשות את האור לאור, שהם עשו את זה עם האבא, זה גם אפשרי, אבל עדיין תמיד תזכרו בשורה התחתונה, אתם צריכות להיות מרוצות, צריך שיהיה לכם טוב, אם לכם יהיה טוב, גם לתינוק יהיה טוב. יופי, אז קודם כל המון המון תודה חביבה. בשמחה, נשמח. חברים וחברות, אתם מוזמנים להמשיך ולכתוב כאן שאלות, למרות שאנחנו מסיימים את הלייב, אבל אנחנו בהחלט נמשיך ונגיב, וגם חביבה תמשיך ותענה לשאלות שתעלו בלייב גם בימים הקרובים. אני רואה שיש עוד שאלה של אורית. שלום, האם אפשר לבצע לקיחת דם טבורי בלידת מים בחדר לידה טבעי בשיבא? אז אמנם אני על הדם הטבורי, אבל את המומחית בשיבה. אני יכולה לענות, אפשר לקחת דם טבורי לאחר שהתינוק יוצא מהמים. אם הוא בתוך המים עדיין, עם חבל הטבור, כמובן שאי אפשר לקחת דם טבורי, אבל בדרך כלל התינוק יוצא בדקה, השתיים הראשונות כבר מהמים, אפילו לפני, ואז אפשר לקחת דם טבורי. נכון, זה גם במקום להגיד שכל מנת דם טבורי בסופו של דבר מעוברת לבנק הדם הטבורי שיבא תל השומר על ידי טבורית, והמנות נבדקות, הן מבחינת סטריליות, הן מבחינת כמותאים, כך שלמעשה בסופו של דבר ההורים ישלמו אך ורק אם המנה היא תקינה, אם היא לא תקינה, אז כמובן שכל כספם יוחזר להם, אז קצת גלשנו למעשה אחר. לא, אבל את יודעת מה, זה דווקא נושא מאוד חשוב, כי אני תמיד אומרת, אם יש לזוגות התלבטות, אם כן לקחת, לא לקחת, כי אולי זה מונע ניתוק של חבל הטבור, משהו כזה, אני תמיד אומרת לקחת, בגלל שתמיד, תמיד האמנות נבדקות, ומה שלא לא טוב לא נשמע, אז אין מה להפסיד, כי נבנה שסופרים את התאים בפנים, וזה לא משנה כמות אדם, אז אין מה להפסיד, תמיד כדאי, אם אתם רוצים את שני הדברים, תמיד כדאי לקחת, לא תהיה מנה טובה, אז לא, אבל לפחות לנסות. נכון, אז המון המון תודה לכולכם שהשתתפתם, שוב מוזמנים לרשום לנו נושאים שמעניינים אתכם, נושאים שהייתם רוצים שנדבר עליהם עם אנשי מקצוע שונים, שתבורי תארח בסדרה של סרטוני וידאו לייב שתצא כל שבוע או כל שבועה. תודה גם לכם, ושיהיה לכם המשך יום נעים, הריון משעמם, ולידה טובה ובריאה. שבוע טוב לכולם, בסוף שבוע נעים. להתראות.